שלום לכולם. בסרטון של היום נדבר על חישובי שגיאות. ונתחיל בהבדל בין בין דיוק לאדירות. אוקיי, אז דיוק ואדירות אלה שני מונחים שאנחנו משתמשים בהם יחסית הרבה בכל מה שקשור לאנליטיקה. ואפשר לדמות את זה לאיזושהי מדידה שאנחנו רוצים לעשות למטרה שאנחנו רוצים לפגוע בה. כך שמרכז המטרה יהיה בעצם המספר האמיתי של שאנחנו רוצים למדוד, אוקיי? ואנחנו בעצם מנסים לפגוע עם חצים במרכז המטרה. הדיוק במקרה הזה יהיה כמה קרובים הניסיונות שלנו אל מרכז המטרה. האדירות מצד שני היא תהיה מדד לכמה מקבץ החצים שלנו קרוב אחד לשני. בואו נסתכל על דוגמה. אז פה אתם יכולים לראות מטרה, ואתם יכולים לראות מקבץ שהוא מרוכז במרכז המטרה, בבולזאי שלה, וגם החזרתיות היא מאוד מאוד טובה, אוקיי? אז המקבץ הזה יתואר כמקבץ שהוא גם מדויק וגם אדיר. מצד שני, אנחנו יכולים לחשוב על המקבץ הבא. אז יש לנו פה מקבץ של חצים שפוגעים מחוץ למטרה, אוקיי? הם לא מדויקים, אבל החזרתיות היא מאוד מאוד טובה, זאת אומרת, האדירות היא גבוהה, אבל הדיוק הוא נמוך. אז זה מקבץ שהוא אדיר, אך לא מדויק. מצד שלישי, אנחנו יכולים לחשוב על המקבץ הבא של ניסיונות שהם רחוקים אחד מהשני, אוקיי? כל אחד מהניסיונות, החצים פוגעים רחוק אחד מהשני, ניסיונות שונים. אבל אם אנחנו לוקחים את הממוצע של כל הניסיונות האלה, אנחנו רואים שאנחנו פוגעים יחסית במרכז המטרה. אוקיי? כך שהמקבץ הזה יהיה מקבץ שהוא לא אדיר מצד אחד, אבל כן מדויק. והמקבץ האחרון שאנחנו יכולים לחשוב עליו זה בעצם מקבץ שהוא לא אדיר ולא מדויק. פה אנחנו גם לא מדויקים במרכז המטרה, אנחנו לא פוגעים קרוב למרכז המטרה, ומצד שני גם החזרתיות מאוד מאוד גרועה. אז כמובן המצב האופטימלי זה יהיה מצב שבו המדידות שלנו הן גם מדויקות וגם אדירות, אבל האדירות יכולה להשתנות וגם הדיוק שלנו יכול להשתנות כתלות במכשור שאנחנו משתמשים בו, כתלות במשתמש, ובאופי הדוגמאות שלנו וכו'. וצריך לזכור שבעצם לכל מדידה שאנחנו עושים יש מידה של אי ודאות, אוקיי? אפשר לחשוב על זה באופן כללי, כי לא משנה כמה מספרים נוסיף אחרי הנקודה, תמיד נוכל לשפר את היכולות האלה ולמדוד עוד מספר אחרי הנקודה ולהתקרב עוד יותר לאמת במרכאות, או למספר האמיתי שבו הדוגמה שלנו צריכה ליפול. לחשוב על הדוגמה הבאה, אז מה שאתם יכולים לראות פה זה איזשהו אובייקט שנמדד בכמה משקלים, אוקיי? זה אותו אובייקט בדיוק, ואתם רואים שא' למשקלים שונים יש יכולות שונות, אז יש פה משקל אחד שנותן רק שתי ספרות אחרי הנקודה, הוא בגרמים, ועוד משקל שנותן כבר ארבע ספרות אחרי הנקודה, אוקיי? הוא נותן לנו עוד אינפורמציה לגבי מה קורה אחרי הספרה השנייה. והמשקל הזה שנותן לנו בעצם 6 ספרות אחרי הנקודה, שימו לב שהיחידות פה מיליגרם ולא גרם כמו במשקלים האחרים, זאת אומרת צריך להזיז את הנקודה העשרונית לצד שמאל בשביל שנוכל להשוות בין המספרים, כן? אז 0.91684, זה בעצם המספר שנותן יחסית למספרים האחרים גם. אז מה אפשר לראות? אז א', אפשר לתאר את השגיאה או את מידת האי ודאות במשקל הראשון כספרה האחרונה שהמשקל מייצג. זה לא תמיד נכון, כי לפעמים השגיאה יכולה להיות גדולה מזה במשקלים, אבל אם אנחנו מתארים לעצמנו שהמשקל הוא 0.93 פלוס מינוס 0.01, בעצם אנחנו סוגרים טווח מאוד גדול שבו גם המשקלים האחרים בעצם נופלים, נכון? אז המדידה הזו היא מדויקת מהבחינה הזו, כן? אבל יש לנו מידה די גדולה של אי ודאות במה קורה אחרי ה-0.93. כן? מה שאתם עוד יכולים לראות שאנחנו מוסיפים עוד אינפורמציה, אז אנחנו מקבלים כבר, אנחנו מתקרבים יותר למשקל האמיתי של הדוגמה,
אבל עם זאת, תשימו לב שיש לנו גם הבדלים בין המשקלים, אוקיי? אז פתאום אנחנו רואים כבר שיש לנו הבדל בין המשקל הזה למשקל הזה. פה הספרה הרביעית אחרי הנקודה היא 8, בעוד שפה הספרה הרביעית אחרי הנקודה היא 6. כך שיש גם הבדלים בין המשקלים שיכולים לנבוע מכיול, או משגיאה של המכשיר, משגיאה פנימית של המכשיר, שיכולה להיות, כמו שאמרתי מקודם, יותר גדולה מהמספר, ממה שהמספר, מהמספר האחרון שמשקל מייצג. אוקיי? אז אלה דברים שכדאי לקחת בחשבון, אבל בסופו של דבר, מה שחשוב שנבין, שבעצם אנחנו לא יכולים להגיע באמת לאמת במקרה הזה, כי גם אם נשפר את יכולות השקילה שלנו עם משקל עוד יותר מדויק, תמיד נוכל לשפר אותם עוד ועוד ולקבל עוד ועוד מספרים אחרי הנקודה. אוקיי, עכשיו, יש שני מושגים שמשתמשים בהם יחסית בחופשיות, ואולי כדאי לפחות לעשות סדר בעניין הזה, שזה ההבדל בין שגיאה לאי ודאות. אז השגיאה היא בעצם המרחק של התוצאה שאנחנו מקבלים, מהערך האמיתי של הדוגמה, ואי ודאות זה איזשהו טווח שבתוך הטווח הזה נמצאת האמת שלנו, נמצאת התוצאה האמיתית שלנו, אוקיי? אז הרבה פעמים מתבלבלים בין שני המונחים, הרבה פעמים משתמשים בשגיאה, אומרים שגיאה ורוצים בעצם להתכוון לאי ודאות, זה מאחר שהמושג שגיאה או משתמשים בו בצורה הרבה יותר חופשית מאשר אי ודאות. גם דרך אגב במצגת הזו אנחנו הרבה פעמים נגיד שגיאה, אבל בעצם אנחנו מתכוונים לאי ודאות. אבל חשוב שנשים דגש על בעצם ההבדלים של שני המונחים. אז איך אנחנו מציגים שגיאות או אי ודאות? אז בעצם יש לנו שגיאה מוחלטת, אוקיי? אז במקרה של המשקל, המשקל היה 0.93 גרם, זה המשקל שלנו, והשגיאה הייתה פלוס מינוס 0.01 גרם. אוקיי, אז היחידות של השגיאה המוחלטת צריכות להיות אותן יחידות כמו של המשקל, כמו של המדד שלנו, אוקיי, זה חשוב. והשגיאה המוחלטת יכולה להיות פונקציה של גודל המדידה או שלא. יכולה להיות קבועה, לדוגמה בסרגל, השגיאה היא בעצם יכולת הקריאה שלנו מהסרגל, אז השגיאה היא בעצם ההבדל בין השנתות. גם לפעמים במשקלים, הספרה האחרונה היא מה שמגדירה את השגיאה שלנו. אבל יש הרבה מדידות שבעצם השגיאה, גם אם היא מוחלטת, היא תלויה בגודל בגודל שאנחנו מודדים אותו. אבל כשאנחנו מציגים את השגיאה בצורה הבאה, אז בעצם אנחנו מציגים את השגיאה המוחלטת. אנחנו יכולים להציג גם שגיאה יחסית, שבעצם השגיאה היחסית היא השגיאה המוחלטת, לחלק לגודל שמדדנו. ואפשר להציג אותה כיחס, חסר ממדים, חסר יחידות, כיחידות של השגיאה המוחלטת ושל המדידה שלנו עם אותן יחידות, או כאחוז. אוקיי? שימו לב שבהרבה מקרים, אם השגיאה המוחלטת שלנו היא קבועה, לדוגמה הסרגל, ככל שנעשה מדידה שהיא יותר גדולה, אוקיי? ככל שנמדוד דברים שהם יותר ארוכים, בעצם השגיאה היחסית שלנו קטנה. אוקיי, אנחנו יכולים ממש להשתמש בזה במעבדה או במדידות שאנחנו עושים בשביל לנצל את העובדה שאם השגיאה המוחלטת שלנו היא מסוימת, היא קבועה, ככל שנעשה מדידה שהיא יותר גדולה, בעצם אנחנו מקטינים את השגיאה היחסית שלנו. אז אם אנחנו מדברים על משקל, נשקול יותר חומר ובעצם נקבל שגיאה יחסית יותר קטנה. אנחנו יכולים בכך להוריד השגיאה היחסית שלנו. אוקיי, עכשיו נחזור לשאלה מה אני רוצה לעשות אם יש לנו איזשהו ערך שיש לו שגיאה ואנחנו נרצה להשתמש בו בשביל לחשב שגיאה עבור ערך אחר. אוקיי? אז במקרה הזה יש לנו את x ויש לנו שגיאה עבור x, אז x זה הערך שמדדנו והדלטה x זה השגיאה שלו, ויש לנו את y שזה ערך שאנחנו רוצים לחשב והוא פונקציה של x. והשאלה היא מה תהיה השגיאה על y. אנחנו יכולים לחשוב על זה בצורה גרפית. אנחנו יכולים לחשוב על זה כ...
y כפונקציה של x, אוקיי? והפונקציה יכולה להיות כל דבר. ואנחנו, יש לנו איזשהו x מסוים, ואנחנו ממנו יכולים לחשב את y. אבל ה-x הזה יש שגיאה, יש לנו טווח שבו ה-x יכול להימצא, אז זה יכול בעצם להיות פלוס מינוס הדלטה x, אז זה הדלטה x שלנו. מצד אחד ומצד שני, אוקיי? והשגיאה ב-x מתורגמת לאיזשהו שגיאה ב-y. אוקיי? ועכשיו השאלה, איך אנחנו מחשבים את השגיאה ב-y? איך אנחנו מחשבים את הדלטה y הזה? אז הדבר הראשון שאפשר לראות לפי הגרף, זה שככל שהשיפוע של הגרף של y כנגד x יותר גדול, ככה השגיאה, ככה תזוזה בציר ה-x, תבוא לידי ביטוי באופן יותר מוגבר ב-y. אוקיי, אז יש קשר בין השיפוע של הפונקציה הזו ובין עד כמה השגיאה תהיה משמעותית ב-y. אוקיי? אז ככל שהשיפוע יותר גדול, ככה גם שגיאה ב-x תשפיע יותר על השגיאה ב-y. אוקיי? אז איך אנחנו מסתכלים על זה? אז בעצם השגיאה של y תהיה שווה לנגזרת של הפונקציה, שזה בעצם השיפוע שלנו, כפול השגיאה ב-x, אוקיי? הנגזרת בעצם מתארת לנו כמה התזוזה מסוימת תגרום לתזוזה ב-y, כמה תזוזה ב-x תגרום לתזוזה ב-y, ואם אנחנו מכפילים את הנגזרת בתזוזה, בגודל התזוזה, בעצם אנחנו מקבלים את התזוזה שהיינו מצפים למצוא ב-y. אוקיי, בואו נעשה דוגמה. אז אם יש לנו איזשהו ריבוע שאנחנו מודדים את אורך הצלע שלו, אוקיי, אז אורך הצלע שלו נקרא לו x, והוא 5 סנטימטר פלוס מינוס 0.1, אוקיי, אז זה השגיאה שלנו, זה הדלתא x שלנו. אז אם השטח, שטח הריבוע, ואנחנו רוצים עכשיו לחשב את שטח הריבוע שזה y, זה השטח, אז אנחנו יודעים ש-y צריך להיות שווה ל-x בריבוע, okay? ואם נרצה לחשב את דלתא y, אז בעצם דלתא y שווה לנגזרת של x בריבוע, אז יהיה dy ל-dx, שזה יהיה שווה ל-2x, נכון? זה הנגזרת של x בריבוע לפי x, אז זה תהיה 2x כפול דלתא x, אוקיי? ש-2x בעצם זה 2 כפול 5, זה 10, והדלתא x תהיה 0.1, אוקיי? אז השגיאה המתורגמת על y בעצם תהיה 1 סנטימטר. אוקיי? כמובן שהיחידות פה סנטימטר. אוקיי? אז בעצם מה שעשינו זה לקחנו את הנגזרת של y לפי x, גזרנו את y לפי x, גזרנו את הפונקציה שלנו לפי המשתנה, והכפלנו את הנגזרת הזו בשגיאה המוחלטת. אוקיי? וכך מצאנו את השגיאה על y. עכשיו, מה נעשה אם יש לנו שני משתנים שלשניהם יש שגיאות, לכל אחד יש את השגיאה שלו, ואנחנו רוצים לחשב את השגיאה עבור משתנה אחר שהוא פונקציה של שני המשתנים האלה. לדוגמה, אנחנו רוצים לחשב מרחק, והמרחק הזה הוא פונקציה של, ואנחנו משתמשים בשני סרגלים. למה שנשתמש בשני סרגלים? אולי יש לנו סרגל אחד מאוד ארוך וסרגל אחד יותר קצר, וסרגל אחד אולי עם שגיאה יותר גדולה ואחת עם יותר קטנה, אבל הסרגל עם השגיאה הקטנה הוא יותר קצר ואנחנו לא יכולים להשתמש בו בשביל למדוד את כל האורך. אז אנחנו אולי רוצים להשתמש בשתי כלים שונים בשביל לחשב את האורך הכולל, או אפשר לחשוב על אם אנחנו רוצים להכין תמיסה במעבדה, אז אנחנו לדוגמה תמיסה של נתרן כלוריד, אז אנחנו נרצה נשקול את הנתרן כלוריד, על השקילה יש לנו שגיאה,
וגם על הנפח של המים שנוסיף לשם את הנתרן כלוריד, יש שם גם שפיעה, אוקיי? אז בחישוב של ריכוז הנתרן כלוריד בתמיסה, בסופו של דבר, יהיה לנו שגיאה שתלויה גם בשגיאה של המדידה של המשקל של הנתרן כלוריד, וגם בשגיאה על הנפח. אוקיי, אז מה אנחנו עושים? שיש לנו משתנה, נקרא לו Z, וה-Z הזה הוא פונקציה של X ו-Y, של X יש שגיאה, כן? שנקרא לה דלטה X, ול-Y יש שגיאה שנקרא לה דלטה Y, ואנחנו רוצים לדעת מה השגיאה על דלטה Z, אוקיי? אנחנו מחשבים את Z לפי X ו-Y, אבל גם לזה, ל-X וגם ל-Y יש שגיאה, ועכשיו אנחנו שואלים מה תהיה השגיאה על Z. אוקיי? אז ההגדרה תהיה שהשגיאה על Z בעצם שווה לשורש הנגזרות החלקיות של כל פונקציה של Z לפי X כפול השגיאה ב-X, זה יהיה בריבוע, ועוד הנגזרת החלקית של Z לפי Y כפול השגיאה על Y. כן, בריבוע. Okay, עכשיו בואו ננסה להסביר מה רשום פה. אז בעצם יש פה את את התזוזה על X ואת התזוזה על Y, כן? זה בעצם, או את השיפוע כאשר Y קיים, שזה בעצם הנגזרת החלקית של Z לפי X, ויש לנו את הנגזרת החלקית של Z לפי Y, אוקיי? אז בעצם אנחנו מגדירים פעם אחת את התזוזה ב-X כאשר Y קבוע, ופעם שנייה אנחנו מגדירים את התזוזה על Y כאשר X קבוע. אוקיי? זה בעצם הנגזרת החלקית. ואז מה שאנחנו רוצים לעשות זה לקחת את שתי התזוזות האלה ולחבר אותן בצורה וקטורית. אוקיי? אז בעצם מה שאתם רואים פה זה חיבור וקטורי של הוקטור של השינוי ב-X ועוד הוקטור של השינוי ב-Y, וביחד הם נותנים לנו איזשהו וקטור ממוצע שהוא בעצם סכום ההבדלים או סכום השגיאות של כל אחד מהמשתנים, פעם אחת של X ופעם אחת של Y. אוקיי, אז זה בעצם מה שאתם רואים פה, ובעצם השורש זה בעצם החיבור הוקטורי, זה הגודל של הוקטור, שהוא חיבור וקטורי של השגיאה ב-X, ואיך השגיאה ב-X משפיעה על Z, ושל השגיאה ב-Y, ואיך השגיאה ב-Y משפיעה על Z. מה אני רוצה לעשות אם יהיה לנו יותר משתנים? אז נגיד יש לנו עכשיו משתנה בשם Z, והמשתנה הזה הוא פונקציה של X1, X2, X3 וכו', ולכל אחד מהם יש שגיאה X1, יש שגיאה ל-X2 וכו'. אוקיי, אז בעצם נעשה את אותו דבר, אנחנו עושים חיבור וקטורים בין סך כל השגיאות, אז השגיאה ב-Z היא שווה לשורש של הנגזרת של Z לפי X1 כפול השגיאה ב-X1, זה בריבוע, ועוד השגיאה של Z, הנגזרת של Z, הנגזרת החלקית של Z לפי X2 כפול השגיאה של X2 בריבוע וכן הלאה. אוקיי? אנחנו ממשיכים את זה תלוי בכמות השגיאות, תלוי בכמות הגורמים שיש לי. אוקיי? סך הכל זה אותו דבר כמו מה שלמדנו לפני כן, אנחנו פשוט מחברים את כל הוקטורים הקטנים שכולם משפיעים בסופו של דבר על Z ביחד, את כל השגיאות, כל הוקטורים של השגיאות. בואו נעשה דוגמה, אז עכשיו יש לנו את C, אוקיי? שזה הערך שאנחנו רוצים למצוא, וה-C הוא פונקציה של A ו-B, שגם ל-A וגם ל-B יש שגיאה. אז יש לנו את A, ו-A שווה פלוס מינוס דלטה A, ויש לנו את B, פלוס מינוס דלטה
דלטה B. אנחנו רוצים למצוא את דלטה C, כאשר C שווה ל-A פלוס B. אוקיי, אז בואו דבר ראשון, הדבר הראשון שנעשה זה נחשב את הנגזרות החלקיות של C לפי A ולפי B. אז הנגזרת של C, הנגזרת החלקית של C לפי A, בעצם מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את זה כאילו B קבוע, והנגזרת של קבוע היא 0, והנגזרת של C לפי A בעצם נותנת לנו 1, כי הנגזרת של B צריכה להיות 0, כי אנחנו לוקחים אותו בקבוע, ואז אנחנו גוזרים את A והנגזרת שלו זה 1, והנגזרת של C לפי B היא בעצם גם 1, כי A עכשיו הוא קבוע, ואז אנחנו לוקחים את הנגזרת של B לפי B שזה 1. אוקיי, אז מה אנחנו עושים? השגיאה על C שווה לשורש ריבועי של 1, נכון? דלטה DC ל-DA, שהוא נותן לנו 1, כפול השגיאה על A, כל זה בריבוע, ועוד 1, שזה בעצם זה, הנגזרת החלקית של C לפי B, כפול השגיאה על B בריבוע. אוקיי, אז סך הכל, מה שאנחנו מקבלים, שהשגיאה על C שווה לשורש ריבועי של השגיאה על A, ועוד בריבוע, ועוד השגיאה על B בריבוע. אוקיי? כמובן זה אלה השגיאות המוחלטות, אוקיי? אז השגיאה על C שווה לשורש ריבועי של השגיאה המוחלטת על A בריבוע, ועוד השגיאה המוחלטת על B בריבוע. בואו ניקח דוגמה אחרת, מה קורה שיש לנו C, כן, איזשהו מספר שהוא פונקציה של A כפול B, אוקיי? אז שוב, יש לנו את A שיש לו את השגיאה שלו, פלוס מינוס דלטה A, ויש לנו את B, פלוס מינוס דלטה B, ואנחנו רוצים למצוא מה זה דלטה C, מה השגיאה על C. אוקיי, לדוגמה, אם אנחנו קודם חשבנו על ריבוע, אבל עכשיו יש לנו מלבן שהאורך של הצלעות הוא לא אותו דבר, לכל אחד מהם יש שגיאה, יכול להיות שיהיה להם אותה שגיאה, או יכול להיות שיהיה להם שגיאה שונה. אז מה השגיאה עכשיו על הפונקציה הזאת? אוקיי, אז בואו שוב נחשב את דבר ראשון את הנגזרות החלקיות של C לפי A ולפי B. אז הנגזרת החלקית של C, C ל-DA, היא בעצם שווה ל-B, נכון? כי B קבוע, והנגזרת של A זה 1, בעצם אנחנו מקבלים את הקבוע הזה, והנגזרת של C לפי B, הנגזרת החלקי של C לפי B, נותנת לנו A, אותן סיבות. אוקיי? בואו נשים את זה חזרה בתוך הפונקציה, אז בעצם יש לנו את דלטה C שווה לשורש ריבועי של הנגזרת החלקית של C חלקי A, שזה B, כפול השגיאה על A, שזה דלטה A. כל זה בריבוע. ועוד הנגזרת החלקית של B כפול דלטה B, שהנגזרת החלקית של C חלקי B שווה A, כפול השגיאה על B שהיא דלטה B, וזה בריבוע. אוקיי? אנחנו יכולים להמשיך לפתח את זה. מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו אולי יכולים לחלק את הצד הזה ב-C. תכף נסביר למה אנחנו נעשה את זה. אבל בעצם C שווה גם ל-A כפול B, אז בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו מחלקים כל צד ב-A כפול B, אבל בגלל שזה בתוך השורש, אז אנחנו נקבל את זה גם בריבוע. אולי זה לא ברור לחלוטין למה אנחנו עושים את זה, אבל תכף שנגיע לסוף, אתם תבינו למה שווה לעשות את זה. אז בעצם מה שאנחנו רואים פה, שה-A הזה מצטמצם. אנחנו מקבלים שזה וזה מצטמצם, וגם ה-B פה מצטמצם.
אז מה שבסופו של דבר נקבל שדלטה C, שהשינוי על C, סליחה, זה לא דלטה C, זה השגיאה על C חלקי הגודל C שווה לשורש ריבועי של השגיאה על A חלקי A בריבוע, כל זה בריבוע, ועוד השגיאה על B חלקי B, כל זה בריבוע. למה עשינו את זה? שימו לב, השגיאה על C חלקי C זה בעצם השגיאה היחסית של C, והשגיאה של A לחלק ל-A זה בעצם השגיאה היחסית של A, והשגיאה המוחלטת של B חלקי B זה בעצם השגיאה היחסית של B, אוקיי? אז בעצם אפשר להגיד שהשגיאה היחסית על B, על C שווה לשורש של השגיאה היחסית של A בריבוע ועוד השגיאה היחסית של B בריבוע. אוקיי? וזהו, תודה על ההקשבה.